שלום וברכה, אנחנו נדבר היום על קוביזם. קוביזם זה אחת התנועות שקיימות באמנות המודרנית, ואנחנו בעזרת השם נדבר על מה המשמעות של זה. אבל כדי להבין מה עמד ברעיון של קוביזם, אנחנו קודם נתחיל מזה שבפיזיקה המודרנית חל בזמן האחרון, במאה השנה האחרונות, חלו שינויים פשוט מדהימים. כל מדע שהיה קיים בפיזיקה עד לפני תקופה של בערך 50-100 שנה, זה היה פשוט מהפך אדיר, ובמקום הפיזיקה הקודמת הגיעה פיזיקה חדשה. היום למשל פיזיקה מכנית של ניוטון, שכולם מכירו אותה, לא מלמדים באוניברסיטה, זה מלמדים בבית ספר, אבל באוניברסיטה לומדים בעיקר פיזיקה קוונטית, פיזיקת האטום, ששם חוקים אחרים, עניינים אחרים, הכל אחר, הכל אחר לגמרי. אחד הדברים שהתגלה בפיזיקה זה רעיון שבעולם שלנו יש הרבה מימדים. זה נקרא ב-multi-world interpretation. זאת אומרת, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל הנבחי תפקוד האטום, אבל סתם שתדעו שמבחינה פיזיקה, מבחינת מה שאומר המדע היום, זה שעולם שאנחנו חיים בו הוא עולם רב-מימדי, ובו בזמן, בחיים שלנו, קיימים עוד הרבה יקומים שונים, ואנחנו עצמנו כל פעם שעושים בחירה זו או אחרת, אנחנו עוברים מיקום ליקום ויוצרים כל פעם יקומים חדשים. אולי כדי לסבר את האוזן, זה מאוד לא ברור, אבל נגיד דוגמה כזאת. אני עכשיו עומד במצב של בחירה. אני לא יודע עכשיו מה לעשות. אז אני חושב ככה, חושב ככה. והנה, במצב של בחירה, אני צריך עכשיו להחליט, נגיד, אני יוצא בדלת הזאת או בדלת הזאת מהחדר. לפי תורתו של יו אברט, זה אחד המדענים המייסדים, המייסד בעצם של שיטה העולמות המרובים, כשאני מקבל איזושהי החלטה, אני יוצר סביבי עולם. למשל, אם אני יצאתי בדלת ימין ולא בדלת שמאל, אז אני יצרתי לעצמי עולם שבו אני יצאתי בדלת ימין. ולקחתי אתכם, תודעה שלכם, אחריי, כשיצאתי מדלת ימין. ואם הייתי יוצא בדלת שמאל, אז תודעה שלכם הייתה עוברת אחריי לדלת שמאל. אז בעצם כשאני בוחר לשמאלה או ימינה, אז אני כביכול מפצל את התודעות שלכם, וחלק מכם חושב, או זאת אומרת, חלק מהתודעה של כל אחד מכם חושב שאני יצאתי משם, ואז אתם בטוחים שיצאתי, והחלק אחר של תודעה שלכם אומר שאני יצאתי משם. אני יודע שכל מה שאני אומר זה ממש לא ברור, אבל תארו לעצמכם שזה לא דלת ימין ושמאל, אלא זה דבורה וחנה. אני צריך להתחתן עם דבורה או עם חנה, אני בונה, אני בוחר, שוקל. אתם מבינים שאם אני התחתנתי עם דבורה, אז חיים שלי יהיו אחרים לגמרי. ילדים אחרים, עיסוק אחר, אולי אני אשנה מקצוע, מקום מגורים. כל החיים שלי יהיו אחרים. אז את זה אנחנו רואים בחיים, במוחשי. מבחינת התפקוד החומר, אומר יו אברט, ככה זה קורה כל רגע ורגע בכל הבחירות שאנחנו עושים בחיים שלנו. כל בחירה היא בבת אחת, יש הרבה עולמות ואנחנו בוחרים עולמות לעצמנו. כל זה קשה מאוד להסביר,
אבל זה כתוב אצלכם במקור מספר אחת, למי שיהיה כוח וסבלנות לקרוא, אז יוכל קצת להעמיק בזה. אני רק אקרא לכם שתדעו שזה לא המצאות, כן? שזה ממש חצי מעולם המדע היום פועל על פי פרדיגמה הזאת. ויש חצי אחר שפועל על פי פרדיגמה של נילס בור, האינטרפרטציה של קופנהגן, ששם גישה אחרת להתנהגות של פוטון או של כל תת חלקיק. אבל אומר ככה, אז מה זה הרעיון הזה של multi-world interpretation, הפירוש העולמות המרובים? אומר, הוא פרשנות למזורותיה של מכניקה הקוונטית. לפי פירוש זה, כאשר מתבצעת מדידה של מערכת הקוונטית, זאת אומרת, מה זה מדידה? שאתם ראיתם, שאני יצאתי בדלת ימין או בדלת שמאל. כשאתם ראיתם את זה, זה נקרא מדידה, שאתה קלטת את זה. ברגע שקולט המדידה הזאת, היקום מתפצל קוונטית למספר יקומים. כאשר בכל יקום מתרחשת אחת מהתוצאות האפשריות. זאת אומרת, ביקום אחת אני יצאתי בדלת שמאל, ביקום אחר יצאתי בדלת ימין. ביקום אחת התחתנתי עם דבורה, ביקום אחר עם חנה, וזה יקומים באמת שונים. כן? ברגע שיש בחירה, ברגע שזה אני יצאתי, סגלתי את הדלת, ברגע הזה תודעה שלכם הלכה אחריי לשם. וחלק מכם הלכו אחריי לשם, כשיצאתי, אם בחרתי בדרך אחרת. פשוט גם לתנועות שאתה עושה בידיים, כל אחד מזה זה גם בחירה. נכון, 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 ממש. כל דבר, כל עניין של כל בחירה שאנחנו עושים, אנחנו יוצרים יקומים סביבנו. כן, בבקשה? לא. זה לא, לא, זה משהו אחר. אז, רגע. אני יודע מה אתה מתכוון. לא, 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 לא. לא, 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 לא. זה מה שאתה אומר, אפקט הפרפר, אתה מדבר על, יש סיפור כזה בספרות. אפקט הפרפר זה גם ביטוי בפיזיקה. אז ביטוי בפיזיקה שאמר אותו, זה תורת הכאוס, שאומר אותו אדוארד לורנס, זה סיפור אחר לגמרי. ויש ספרות שאומרת משהו כזה, כן, אז זה משהו אחר. אבל קרוב, כן, בספרות זה קרוב, בספרות זה אותו עיקרון, נכון. העולם, העניין כאן, למה אנחנו מדברים על זה? מה זה קשור אלינו? מה אכפת לנו מהפיזיקה ומהדברים הללו? אלא, להערכתי, תודעה אנושית, מין האנושי, הולך ומתקרב לדברים שיהדות אומרת את זה כל הזמן. זה אחד המוטואים שאנחנו מדברים על זה, מאז. שכמה שאנושות יותר מתפתחת, הם יותר הולכים ומתקרבים לרעיונות של יהדות. אחד הדברים המאפיינים את תורת ישראל, זה שלנו אין מציאות אחד שהכל מתרחש בה. אנחנו לא, ביהדות לא מאמינים בזה שיש רק סיפור אחד, עניין אחד של הדבר, אלא כל תלמיד חכם שהוא לומד, אז הוא אוטומטית מבין שהוא קולט חלק מהמציאות. הוא מבין שכל פעם שאנחנו מדברים על משהו, אנחנו מדברים על זווית מסוימת, על בחינה מסוימת של התמונה. בין שזה מחלוקת בין רבי אליעזר, רבי יהושע, או רבן גמליאל, וכל דמות שכזאת, רבי יוסי, רבי נתן, זה לא רבי יוסי, רבי נתן, זה מבט, זה שכבת הקליטה, זה הבנה מסוימת, שאנחנו קוראים לזה אסכולה של בית שמאי, אסכולה של רבי טרפון, כן, זאת אומרת, מבט שלו, הסתכלות שלו, וכל אחד יודע שהוא מייצג שם בגמרא אחד מהזוויות של התמונה, והם ביחד מדברים, מדסקסים על איזשהו אירוע מזוויות שונות, וזאת הגמרא. זאת כל סוגיה שבגמרא. הם יודעים שהם רואים את המציאות לא כפי שהיא, אלא ברב ממדיה של המציאות. בין שזה גמרא, בין שזה כל סיפור תורה. ברגע שאנחנו קוראים תנ"ך,
אז אנחנו מבינים, כל תלמיד חכם יודע שמשהו קורה, זה לא מה שקרה, זה לא מה שנמצא לפניו. מה הוא יודע? הוא יודע שעולם התורה נקלט אוטומטית בפרדס רמות, שזה כל רמה יש רמות משל עצמו, זאת בעצם אין ספור רמות, אבל ארבע רמות העיקריות של הקליטה, והוא יודע שכשכתוב שם שאברהם אבינו יושב באוהל ומקבל אורחים ויש שם איזשהו סיפור, אז כל תלמיד חכם שקורא את זה, הוא יודע שזה בחינה מסוימת של הסיפור, זה לא כל הסיפור. יש מימדים אחרים של ההבנה של אותה סיטואציה. כשאתה מסתכל על זה בצורה אחרת, פתאום אתה רואה שזה לא שאברהם אבינו יושב ופוגש שם, באים עליו אורחים, אלא שזה אולי ברמה של דרש או של רמז, כל הסיפור הוא בכלל לא מתרחש במציאות לפי רמב״ם. רמב״ם אומר שלא יהיו שם שום מלאכים ולא שום אורחים. ואם אתה היית רוצה לצלם את מלאכים או את האנשים שבאו לאוהל של אברהם אבינו, אז הסרט היה נשרף. כבר אין סרט. לא היה כלום. לפי רמב״ם, אברהם אבינו ישב, וכל מה שהוא ראה, הוא ראה בחיזיון. זה הכל היה בתפיסת עולם של רמב״ם, של אברהם אבינו. במציאות לא היו שם אורחים. זאת אומרת, מציאות הפיזית. ובהסתכלות יותר פנימית, אולי ברובד של אולי בדרגות יותר גבוהות, אז יכול להיות ששם בכלל כל מה שקורה זה מפגש בין מפגש מופשט בין מידת החסד ומידת הדין, ואיך הם מתקשרים אחד עם השני, ומה זה דברים שבכלל לא קשור שם, לא אברהם, לא אוהל, לא זה משהו אחר. אבל זה אותו סיפור, כן, אותו סיפור, אבל אנחנו קולטים אותו בפרדס רמות, וברמה של סוד זה בכלל, אתה לא יכול להגיד שום דבר, אבל אתה יודע שיש משהו אחר לגמרי, שזה לא, אולי לא עולה בדעתך, מה זה? זאת אומרת, זו הסתכלות ילדותית לחשוב שאברהם אבינו ישב בפתח האוהל כחום היום, ובאו אליו אנשים ואמרו, היה שרה אשתך, הנה באוהל, שוב ושוב, כל מה שתורה מספרת. רק את זה, זה באמת, זה טוב לילדים קטנים. כי ילדים גדולים הם כבר שואלים שאלות, והם כבר, יש להם ההבנות עמוקות יותר. ודאי שהיה, אין ספק, כל השאלה מה אתה מתכוון כשאתה אומר היה. זאת השאלה. אבל זה שמציאות היא רב-מימדית, זה כאילו האלף בית, זה היסוד של היהדות. יהדות לא מאמינה בתמונה פשוטה, פסטורלית, אחת, כן, הכל ברור. אלא אנחנו תמיד מחפשים את הזוויות שונות של ראייה, היבטים שונים, הסתכלויות שונות. אנחנו לא מאמינים בשום תמונה. זאת אומרת, כמו שטעות להתייחס לסיפור של אברהם אבינו ברמה של סוד, ולהגיד שזה הכל משהו מופשט, מידות החסד ומידת הדין, וזה קורה בראש, ככה זה טעות להתייחס לזה שזה היה בן אדם ישב שם באוהל, באו אנשים והוא אמר להם ככה, והם הלכו והחריבו את סדום וכל זה. כל הסתכלות חד גונית, חד מימדית, היא טעות. כך זה לפי חז"ל,
כך זה לפי מדע מודרני. ואת החלוקה הזאת, הבנות הללו, אנחנו מבינים ב... לא רק בפשט רמז דרש סוד, אלא אנחנו יודעים שאחרי שנבין את זה בפרדס רמות, בו בזמן, פרדס רמות הללו, אנחנו יכולים לקלוט, להסתכל עליהם בארבע זוויות שונות של עולמות בריאה, יצירה, עשייה, הצילות. זה גם אותו סיפור, נגיד בפשט, אפשר לראות אותו בעולם היצירה, אותו סיפור אתה יכול לראות בעולם העשייה. מה ההבדל? ההבדל הוא זה שבעולם העשייה זה דברים מתרחשים כפי שאנחנו רואים אותם בחיים שלנו, אבל בעולם היצירה מתרחשים רעיונות. כבר שם אין דברים מפורטים, אלא הכל רעיונות, נשגבים, דברים גדולים. ואותו דבר, אותו פרדס יכול להיות גם מובן בעולם הבריאה, ששם בכלל סיפור אחר לגמרי. תבינים, זאת אומרת, יהדות במהותה, בין שזה תורה, תורה שבכתב, בין שזה תורה שבעל פה, בין שזה הלימודים הלכתיים, או לימודים של לימוד גמרא, לא משנה. יהדות היא רואה את העולם רב מימדי, בו בזמן, כל מה שקורה, כמו שהפיזיקה המודרנית רואה, אדם לא, הוא יצא בדלת הזאת, לא, מבינים שזה עולמות, וכמו שאתה אמרת, כל תנועה, היא תנועה מלאת, התנועות משנה שיכולים להיות אחרי התנועה הזאת. זה לא שעשיתי תנועה, אלא זה עוד, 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 הרבה תנועות, בו בזמן. וכל הדברים הללו, הם מוצאים את הביטוי בזה שיש לנו, כל הזמן מדגישים את הרעיון הזה, שזה יש כל הזמן ארבע עולמות, ארבע פירושים, ארבע בנים, ארבע מינים בלולב, שכולם מבינים, יודעים, כן, ארבע זה כמו שלכל אחת יש סוג אחר של כל מין בתוך לולב, אז הוא מייצג איזשהו דבר, זה בא להגיד איזשהו רעיון, ואחת עם הריח, בלי ריח, עם הטעם וזה, וזה משתלבים ביחד וכל זה מה שאני אגיד. זה הרבה זוויות, הרבה אמירות כאלה. וגם בפסיכולוגיה מגיעים לסוגים שונים של אישיות, יש הרבה הרבה דברים. השאלה, האם אפשר להביע את כל מה שאני עכשיו אמרתי לכם? האם אפשר להביע את זה בציור, בצורה אסתטית, בצורה של אומנות? אז כמו שאמרנו, אומנות המודרנית הולכת ומתקרבת לתפיסת עולם היהודית. והם הגיעו לדבר הזה בהמצאה של ציור שנקרא סגנון קוביזם. אני רוצה להראות לכם תמונה שבעצם באה להגיד את הרב-ממדיות של העולם בצורה של ציור. הנה, אתה יכול לעשות את זה קצת, כאילו, יש שם קלוז-אפ יותר? שזה יותר, כאילו, בגודל. לא, לא. יש שם משהו איזשהו כזה שהוא יכול לקרב אותו, לעשות אותו יותר קרוב, יותר זה, אבל... זה קוב... כן, עוד אחר, כן, זה, כן, זה, כן. ועכשיו להגדיל, טוב, אם קשה להגדיל, אז לא משנה, לא משנה. כולם, גם מאחורה רואים שיש פה משהו מצויר, רואים שיש שם איזשהו דמות? לא, לא, זה הפוך, זה, ככה זה הדמות. אולי שנייה אחת אני רק אראה לכם. זה עיניים, אף, פה, כובע, אוזניים.
מזהים דמות מסוימת? יופי, טוב. אז הם רצו ללמוד לצייר אדם ברב-ממדיות שלו. הרעיון הזה, מה שדיברנו עכשיו, הם רצו להגיד את זה בציור. עכשיו תעבירו ציור, תעבירו ציור אחר. בסדר, אז למשל, חפץ. גיטרה. זה לא שתי גיטרות. תשימו לב, כן? זה אחת עולה על השנייה. הם רוצים להראות שזה כאילו, יש בזה, שהעולם שלנו לא כפי שאתה רואה אותו, אלא יש בו כמה זוויות. כמה זמן הקוביזם היה? בערך 100 שנה. כן? הנה, גם אותו דבר. פנים של בן אדם, הרבה זוויות לראייה, הרבה בחינות של אישיות, הרבה הסתכלויות, אפשר לראות את זה מצד זה, מצד זה. אני, אולי הייתי אומר, שנייה אחת, אני הייתי אומר, אפילו תחשבו ככה, הרי גם אנחנו פה, כל אחת על עצמו, הרי כל אחת מבין שיש בו הרבה בחינות של אישיות, הרבה גוונים, מה שאתם עכשיו רואים אותי, או שאתם רואים אחד את השני ברגע הזה, הרי אתם מבינים שאתם רואים רק פן אחד, רק זווית אחת, רק חתך אחת, רק מימד אחת של האישיות. כל מה שאנחנו עכשיו רואים אחד את השני, אנחנו רואים רק בחינה. גם פיזית, סתם טכנית. לפעמים את המבט שלך כזה, לפעמים מבט כזה, נכון? יש מכנה משותף בין כל הסוגים של אני. אז הנה, אני יכול לראות את התמונה. יש איזשהו פרצוף, אבל באמת, באמת, כל אחד מאיתנו יש בו הרבה בחינות פיזיות. אני כבר לא מדבר על הרוחניות, על נפשיות. לפעמים אתה כועס, לפעמים אתה שמח, לפעמים אתה ילד, לפעמים אתה מבוגר, לפעמים אתה כל מיני אישיות, כל מיני דברים באישיות שלך. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כעת אחד את השני באופן סטטי, באופן חד משמעי, זה בעצם אשליה. הרי באמת באמת אנחנו כל רגע ורגע משתנים. הרי בשכל, כמו שאתה בשכל, אתה מבין שהשמש אף פעם לא שוקעת, אבל אתה רואה במו עיניך, הנה שמש שוקעת, אבל השכל שלך מבין, באמת, השמש אף פעם לא שוקעת, אלא מה זה, כדור הארץ מסתובב וכו' וכו'. יש דיסוננס, יש אי התאמה בין מה שאתה מבין ובין מה שאתה רואה. אז כשאתה רואה אותי עכשיו, אתה טועה. אם אתה לא מבין שאני מופיע ברגע הזה, בארבע רמות שונות של לפחות, של עולם הביע, בריאה, יצירה, עשייה, צילות וכו', אם אתה לא מבין שאני מתפרש לא פחות מטקסט של תורה בפרדס רמות, אם אתה לא מבין שיש בי כל מיני, כל מיני, הכל יושב בו, גם מבחינה פסיכולוגית, ותת מודע, וכל מיני רעיונות, כל זה הרי נמצא עכשיו, ברגע זה מאחוריי. אז למה אנחנו לא רואים? כי אנחנו חיים בעולם של אשליה, בעולם של, אפשר לקרוא לזה, עולם עשייה בלבד. אבל אם יודעים להסתכל באמת, עולם שלנו הרבה יותר דומה לזה, ממה שאנחנו עכשיו רואים אחד את השני. זה מה שהם רצו להגיד ברעיון של קוביזם. עוד שנייה, תעשה עוד תמונה. הנה, למשל, זה פיקאסו. זו תמונה של פיקאסו שהוא רצה להגיד אותו עיקרון. תבינים? זאת אומרת, זה חוזר על עצמו, לכן הם קראו לזה קוביזם. באמת זה רק שם כזה שלא, זה לאו דווקא קובייה. זאת אומרת, קוביזם. אבל אצלם היו, הם בעצמם הם לא ידעו שהם קוביסטים, אחר כך קראו להם ככה, בצורה כזאת. אבל זה מה שהוא רוצה להגיד. יש משהו, זאת אומרת, בתמונה, יש מכנה משותף בין כל סוגים של אני, אבל המציאות שלנו היא יותר שברירית, יותר רב-מימדית, רב-רקורסית. הרבה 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 סוגים. מה עומדת את התמונה הזאת? מה? מה עומדת את התמונה הזאת? זה מה שהיא אומרת.
שמאחורי המציאות, מאחורי האדם שאתה רואה אותו, יש הרבה בחינות. לא בחינה אחת. כל תמונות קלאסיות שאתם מכירים, תמונות ריאליסטיות שאתם מכירים, הן תמונות לא ריאליות. והם רצו, התמונה הזאת היא הרבה יותר ריאליסטית מהתמונה של, אני יודע, של נגיד... כן, נגיד, רמברנט, או של מישהו של ולאסקס, או של פרנציסקו גויה. זה הרבה יותר ריאליסטי מאשר תמונה שם שאתם מציגים לי שם, תמונה של איזה אינפנט כזאת שעומדת שם. כי העולם באמת הוא לא כזה. עוד שנייה אחת, אנחנו בעזרת השם יהיה לנו זמן לשאלות. גם זה תמונה של פיקאסו. הוא רוצה להגיד שזה מעין ליצן כזה, ארליקינו כזה, שהוא מצד אחד שמח, מצד הקישוט שלו, זה של מין ליצן כזה, קרקס, מצד שני הוא עצוב, יש לו עוד בחינות ועוד זוויות ועוד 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 ועוד. זה מה שהוא רצה להגיד. רק שנייה, תעבור עוד תמונה... כאילו, אני מתכוון, לא, לא, תמונה, לא, לא. יש שם, או, זהו, זהו. עכשיו תסתכל. לא, לא. פי שתיים, כן, תעשה פי שתיים. לא, לא, כן, לשם. תעשה אחת מהם, לא משנה. או. תמונה הזאת, זה צייר אותו פיקאסו שאתם ראיתם בתמונות הקודמות. זה תמונה של אמא שלו. ואתם רואים? הוא ידע לצייר בצורה ברורה. הוא ידע, זאת אומרת, יש תקופות שונות שלו, אז הוא רצה להראות לנו, זאת אומרת, לא נגיד ככה, הוא רצה להראות לנו, אנחנו מבינים, מתוך זה שהוא יודע לעשות תמונות ריאליסטיות לחלוטין, שהוא בחר לצייר בסגנון קוביסטי, לא בגלל שהוא לא יודע, לא בגלל שהוא, פשוט, ככה התחילו להגיד, להמציא כל מיני רעיונות. הוא היה יכול להיות צייר במדרגה הראשונה בעולם הקלאסיציסטי שהייתה באותה תקופה. אבל הוא לא. הוא בחר, אולי אפשר לראות עוד תמונות, עוד כמה. כאילו, זה רק שנייה, בסדר? עוד רגע אחת. כן, למשל, זה גם תמונה של פיקאסו. הנה, לגמרי ריאליסטית, ויכולה להיות איזה מתקופה הכחולה שלו, התחלת שלו. עוד תמונה. זה גם, זה הוא, זה הדיוקן עצמי שלו. הוא יודע לצייר, אבל הוא בחר לצייר בצורה כמו שאתם ראיתם קודם. למה? כי יש בזה מסר. והמסר הזה, זה העיקר. זה שזה לא יפה כמו פה, זה שזה לא אסתטי, זה שאנחנו פשוט התרגלנו בפרימיטיביות לקלוט מציאות. הנה באו שלושה אנשים, באו לאברהם אבינו. זאת הסתכלות ילדותית, קטנה. יהדות אף פעם לא מתייחסת לזה ככה. ישר, מיד מחלק את הכל, מיד שובר את התמונה, אומרת, באיזה רמה? מי זה פה? מי זה בא? אלה זה לא אנשים, זה מלאכים. לא מלאכים, זה מידת החסד. מיד, מיד, מיד מתיישת לנו תמונה. קוביזם הרבה יותר קרוב אלינו מאשר ריאליזם הקלאסי, הפשטני. אבל אנחנו פה צריכים לעשות הפסקה, ובעזרת השם נדבר באישור הבא. נעצור כאן. כן, בבקשה.